גל, בת כמה את היום? 3? מה זה? את ילדה ענקית, את הכי גדולה כאן. ילדה דקית נכונה. שלום ליאור, זאת אני אלה. שלום אלה, בת כמה את אלה? אני בת 4. בת 4? כן. בת כמה את באמת? 5 חודשים. מה את יודעת לעשות? אתמול התהפכתי. באמת? מהגב לבטן או הבטן לגב? מהבטן לגב. היי. שחר, מה את אוכלת, מאמי? חיות? ביסקוויט עם חיות? בואי תראי לי מקרוב, תראי לי. אור קטנה. היי בנות, גם אני רוצה להיות חלק מהשיחה. הנה יעל, והנה רחלי, והנה שוב אלה. צילמנו אותך כבר אלה. אל תיכנסי לפריים. עוד לא נפגשנו ממש. רחלי, מה העניינים? טוב. יש לך משהו לספר לנו? אני בהיריון. מה? אני לא מאמין. זה צנובר. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת, הנה בא. הנה אור, והנה אורי, וגדלנו בשנה. הנה נוס. זה סוכריות בפנים, בואי, את עומדת פה, על השולחן, יד יום הולדת. ראית איזה בית? אין לך כיסא, אז את... חג שמח, מתחזר לפורח היום גל, חג שמח, מתחזר לפורח היום יום הולדת 1, 2 ושעה 3 and then you get one for next year. שלום, שלום, אנחנו במהדורת שטח מיוחדת של אבא ושושי! שחר, מה יש לך? מה זה, אקדח? ומה את יורה? את יורה את הדשא? זה אקדח דשא? אבל תגידי, איפה אנחנו? בפארק. אנחנו בפארק. למה אנחנו בפארק? למה באנו? מה? למי שמולדת? לגל שמולדת. בת כמה גל? ובת כמה שחר? בת 2.5. אוקיי, ומי עוד נמצא פה? מי עוד פה? את מי את רואה? יואב פה עם ההורים שלו? ומי עוד? נוס? נוס ובלה? איך קוראים לילדה שלהם? רות? כן. רוצה שנצלם גם אותם? אוקיי, וגם את שושי. הנה שושי! והנה הרופא של שושי! תראי על המצלמה. פצ'ו, פצ'ו! את משפריצה? למרות שזה לא אקדח מים?